צהריים טובים, מעולם בגנר, אנחנו עם טל קרפלס. נדבר איתו על מה קורה בימים אלה בגלבוע גליל, וגם נתכונן להפועל תל אביב ביום ראשון, משחק חשוב, משחק בהחלט קשה. אז צהריים טובים טל, מה שלומך? בסדר גמור, צהריים טובים לכל החקלאים, מה שלומכם? מניח ששלומנו מצוין, אחרי ניצחון על ציונה, זה קצת יותר קל אחרי ניצחון. ומה שלום צ'ילה, בוקסרית האימתנית שמשמידה לך את הבית? קודם כל אנחנו בסדרת חינוך, אולי אני אביא את אריאל שיעזור לי לעשות את הסדרת חינוך, אבל היא משתפרת כמו הקבוצה. יפה. משהו קטן עליך, יש איזו שמועה שמסתובבת, שאתה נוהג להפסיד באימורים פה לכולם בהתערבויות, לכל השחקנים? אני לא יודע, אני יודע שחייבים לפחות 5-6 ארוחות, אז אני את הכסף שלי סופר בהמבורגרים. אוקיי, אז אנחנו נבדוק את השמועה הזאת. ושאלה... תשאל את ג'יימס. רוץ, ישאל, אנחנו נעשה את זה אחר כך. נס ציונה, כבר יצא לך לעשות שולם עם טלדן? אנחנו חברים מאוד טובים, אני וטלדן, זה לא סוד, החבר הכי טוב שלי. אבל כשמגיעים למגרש, כמו שכולם ראו, אין חברים ואין אחים ואין משפחה. אני שחקן של גלבוע גליל ונותן פה את הלב ואת הנשמה, לא משנה מול מי אני משחק. יפה. אז עבר, קצת נחזור אחורה בזמן, עבר שבוע ככה בין באר שבע, הפסד קשה אחרי שהובלה גדולה, ואחרי זה ניצחון נס ציונה, מה בעצם קרה בשבוע הזה פה אצלנו בקבוצה? לקחנו מאוד קשה את ההפסד מול באר שבע. הרגשנו שהמשחק הזה היה בידיים שלנו, משחק ראשון, התרגשות, ואני לא יכול להגיד לך מה באמת קרה שם. אריאל תיאר את זה כשקשוקה. היה בלגן, היה זה, משחק ראשון, לחץ, לא היינו מסודרים, הפסדנו את היתרון, לקחנו את השבוע, זה שבוע קשה, עבדנו פה חזק, והגענו לנס ציונה מאוד מאוד מוכנים, ואני בטוח שראיתם את זה, ואני שמח שניצחנו את המשחק. ומה המשמעות של בעצם משחק בית מול קהל? הייתה לזה השפעה? ראיתם, הרגשתם? דיברנו על זה בחדר הלבשה, שבאו לפה 1,000+ איש, והיה חשוב לנו לעשות פה את הניצחון הראשון, משחק בית ראשון, ניצחון, כדי למשוך לפה עוד קהל, כדי להגדיל את החוג אוהדים, כדי באמת שכל החוג אוהדים הזה של גלבוע גליל יצמח ויגדל. אז בעצם גלבוע גליל עכשיו בימים האחרונים של התכוננות להפועל תל אביב, איך זה נראה לקראת המשחק הקשה הזה? תמיד כיף לשחק בהפועל, קהל, זה ו... עם כל ה-2,000-3,000 איש, את הצעקות של דורי שומעים גם שם. אז אנחנו לא מפחדים מהקהל ומהאולם, אנחנו באים לנצח, ומחכים לחקלאים שיבואו לעזור לדרורי. אז אנחנו נבוא, ואחרי זה יש ירושלים ומכבי תל אביב, כבר מתחילים לחשוב הלאה, או שמפוקסים הכל בהפועל תל אביב כרגע? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, אין לי מושג, אנחנו כולם עם הראש בהפועל תל אביב, ואין לי מושג מה המשחק אחרי זה ולא מעניין אותי. אני רוצה לנצח את הפועל תל אביב, ומשם, יום שני, אני אגיד לך מה המשחק ביום שבת. אוקיי, אז יש הפועל ירושלים אחרי זה, ואנחנו גם, האוהדים כבר מתכוננים גם לזה, אנחנו כן מסתכלים רחוק. מפתחות למשחק מול הפועל תל אביב מקצועית, על מה אנחנו צריכים לשים דגש? אנחנו צריכים לשים דגש, אני חושב שיותר על עצמנו מאשר עליהם. כמו במשחק אימון נגדם, הם קצת לחצו אותנו ואיבדנו כדורים, אני חושב שאנחנו צריכים לשמור על הכדור, לאבד פחות הכדור, לעשות התקפות טובות, כי זה מגרש חוץ, והם שם, זה מגרש בית שלהם. אז יש להם שם ביטחון והם רצים וזה, אנחנו צריכים לשמור על הכדור, לשחק התקפות ארוכות ואני מאמין שיהיה בסדר. מעולה. טוב, אז בואו נסיים את הרעיון עם איזה מילה לאוהדים, לקראת הפועל תל אביב ולקראת ההמשך ובכלל. חקלאים יקרים, אני שמעתי את הקול של דרורי, הוא צרוד, בואו לעזור לו, הוא צריך עזרה. נראה אתכם ביום ראשון.